Et Homer enchaîne et le Moshe. Re'e netaticha Elohim le pharaon. Va'ron achicha yé nevi'echa. Ma perushu Elohim le pharaon. אני יכול להבין שאם הוא אלוהים, אז אהרון הוא נביאו. אבל לא בזה נדון. מה הכוונה הוא אלוהים לפרעה? האם זאת אומרת שפרעה יקבל אותו לאלוהים? מה פתאום? ודאי הוא לא יקבל. ומה זאת אומרת השם ישים אותו? מה הוא יעשה בשביל זה? לשים אותו אלוהים. ואם בכלל הוא יכול להיות אלוהים? רק ריבונו של עולם הוא אלוהים. תירוץ. על ידי משה רבינו יתגלה לפרעה ולכל מצרים וגם לנו. מי הוא אלוהים? הרי אנחנו לא מכירים את ריבונו של עולם. דימו אותך ולא כפי ישך. וישבוך לפי מעשיך. אנחנו מכירים את ריבונו של עולם דרך מעשיו. אתה, משה רבינו, משה, אתה תהיה שליח שלי, של אלוהים, ובזכותך יכירו מי אלוהים. אגב, כל זה מוסבר במדבר שור, דרוש למד בית. כל הדרוש הוא על הנושא הזה. אז אתה תהיה בפועל, השליח של אלוהים, הגילוי של אלוהים, המלמד של אלוהים, אתה תהיה. אבל כיצד? כיצד משה רבינו יעשה זאת? כן, הוא יהיה שליח של הקדוש ברוך הוא. מי הוא זה מלך הכבוד? תהילים. זה מלך מלכי המלכים שהוא חולק כבוד לרעיו. לכן כתיב הכבוד. הוא נותן לרעיו כבוד להיות כאילו נציגיו. איך הוא נותן כבוד? על ידי שהוא מאפשר למשה רבינו לעשות דברים שרק ריבונו של עולם יכול לעשות. מי הוא זה מלך הכבוד? מי הוא זה? זה במדרש. מלך הכבוד שחילק כבוד לרעיו. למשל, איזה כבוד? כבוד ראשון, השם צבאות, מלך בשר ודם, אין רוכבים על סוסו, והקדוש ברוך הוא הרכיב לאליהו על סוסו, ומהו סוסו של הקדוש ברוך הוא, סופה ושערה, שנאמר השם בסופה ובשרה דרכו. צבאות, יש סוס. סוס, מה הסוס של הקדוש ברוך הוא? שערה. אלוהים הנביא, שערה. אלוהים הנביא יודע לעשות שערה, סופה, בשם השם. דבר שני, מלך בשר ודם אין משתמשים בשרביטו. ומשה נשתמש בשרביטו של הקדוש ברוך הוא, שנאמר, ויקח משה את מטה האלוהים. מטה האלוהים. שלוש,
מלך בשר ודם אין לובשים עטרה שלו, והקדוש ברוך הוא נתן עטרות למלך המשיח, שנאמר, תשית לראשו עטרת פז. רביעי, מלך בשר ודם אין לובשים לבושו, וישראל לבשו לבושו של הקדוש ברוך הוא עוז, שנאמר, אורי אורי לבשי עוז, זרוע השם. ונתנו לישראל, שנאמר, השם עוז למו ייתן. חמישי, מלך בשר ודם אין קוראין בשמו, מי מעיז להיקרא בשמו של המלך? אבל הקדוש ברוך הוא אמר למשה, הרי עשיתי אותך כמותי לפרעה, שנאמר, ראה נתתי לך אלוהים לפרעה. כמובן, כל זה כספר החתום. מסביר הרב, הנס לעומת הטבע יש בו ארבע מרכיבים. הטבע הולך בהדרגה, אין קפיצות בטבע, כל דבר יש לו סיבה והסיבה פועלת עליו ולסיבה יש סיבה, טבע מופלא, הכל מודרג, הכל מסודר, הכל מאורגן, הכל שלב אחר שלב. אבל הנס הוא הולך בלי הדרגה, הוא הולך בקפיצה. לפי מה שצריך. צריך קריאת ים סוף? קריאת ים סוף. פוק, פתאום. זה סער שערה? פתאום שערה אדירה. אדם, הוא חולה. צריך טיפול רפואי. ברוך השם, מתרפא, לוקח זמן, הדרגה. אבל הקדוש ברוך הוא יכול לרפא מן רגע. הוא לא כפוף להדרגה. יש אנשים מערבבים, אוהבים דברים פתאום. לא, עולמנו הוא לא עולם של פתאום, עולם של הדרגה. אבל קודם אמרת שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות פתאום. כן, אבל אין סומכים על הנס. איך אתה יודע שהקדוש ברוך הוא יעשה פתאום? אלא אתה צריך לעשות הכל בהדרגה. אבל אתה, משה רבינו, אני נותן לך סמכות לעשות ניסים פתאומיים. דם, ספרדע, כינים, ערוב, דבר, שרים, דבר. זה הדבר הראשון. הדרגה, לא הדרגה. דבר שני, בטבע יש קשר הדוק בין סיבה, ומסובב. הכל מודרג. אי אפשר חריגה ביניהם. אש חלשה, בישול חלש. אש חזקה, בישול חזק. אש עוד יותר חזקה, ממיסה, ברזל, 1200 מעלות, לא זוכר כמה. הכל בפרופורציה. הסיבה והתוצאה. סיבה קטנה, תוצאה קטנה. סיבה גדולה, תוצאה גדולה. ככה זה בטבע. אני רעב, תאכל הרבה, לא תהיה רעב. תאכל קצת, תהיה רעב. אתה לא יכול לומר, אוכל קצת, תעשה לי טובה. אין דבר כזה. צריך לשתות הרבה. אבל ריבונו של עולם, זה לא ככה. אין קשר. אמר יהושע בן נון, שלוש מילים, שמש וגבעון דום. עצר את השמש. לפעמים מפחדים שיהיה מטאורית שיפול על כדור הארץ. טוב, כל הזמן יש מטאוריטים שנופלים. אבל הם קטנים, לא קרה כלום. לפני זמן נפל מטאוריט ברוסיה, איזה חורבן הוא עשה.
יש מקום אחד, כדור הארץ, מכתש 10 קילומטר, מטאורית גדול. אז מה נעשה? אם יבוא מטאורית, אנחנו יודעים את זה מראש, נצמיד לו ריאקטורים חזקים וחזקים, ונסיט אותו קצת מן הדרך. כשהוא רחוק, לא צריך להסיט הרבה. טוב. יש פרופורציה. אי אפשר סתם לדחוף ביד מטאורית. צריך כוח גדול. אבל יהושע בן נון, שמש בגבעון דום, וזהו. פילי הנס. אברון לקח אפר, זרק באוויר, כפית אפר, נסע כל קינים, מיליונים מיליונים של קינים. מילא, הייתי אומר, כפית, קצת כף היד, אז יהיה כף היד קינים. לא יודע איך, ונגיד, לא, כל הארץ קינים. אין פרופורציה בין הסיבה לתוצאה. אותו דבר שכין, אותו דבר, דבר שלישי. שכחנו לומר. הראשון זה הסוס. והשני זה... זה נראה אחר כך. גימל. הנס יכול ללכת נגד חוקי הטבע. לא נס, לא יכול ללכת נגד חוקי הטבע. הנה, קריעת ים סוף, נגד חוקי הטבע. או מה שאמרנו קודם, העמדת השמש, נגד חוקי הטבע. נגד, כופה חוקי הטבע. חז"ל אומרים שהשמש לא רצה לעצור. אמר לי יהושע בן נון, מי אתה? אני מצווה עליך בשם השם. טוב, עצר. יש סיפור. נהר גינאי, רבי פנחס בן יאיר. היה נהר. נהר. חלוק לי ממך, תן לי לעבור. היא קריעת ים סוף קטנה. אמר הנהר, אני עושה רצון השם שאני זורם. אתה בחיים, אולי כן, אולי לא. אמר לו רבי פנחס בן יאיר, או שאתה חולק לי ממך, או שאני גוזרני עליך שלא יעברו בך מים לעולם. טוב, טוב, בסדר, בסדר. כלומר, הנהר הוא כפוף לחוקי הטבע. והוא מוסר נפשו, מדויק על פי חוקי הטבע. וגם השמש, הנס, משתה בחוקי הטבע. זה הדבר השלישי. אומנם, נר שמחה מדווינסק אומר שנס נסתר זה יותר מנס נקלה, כי נס נסתר זה תמיד, הכל נס נסתר. מערכת העיכול נס נסתר, החשמל נס נסתר, הכל נס נסתר. כל הזמן, כל הזמן. זה נכון. זה מעלה לכאורה של הנס הנסתר. לעומת הנס הנגלה, שהוא חד פעמי. אבל על זה עוד נדבר. אבל, איך אני יודע בכלל שהכל נס נסתר? אולי זה לא נס נסתר, אולי זה סתם טבע, חוקי טבע. נס הנגלה מגלה שגם נס הנסתר הוא מהשם. כדברי הרמב"ן, דבר שעד בו, פרק ו', בריחות, ומי שכופר בזה הוא כופר גדול וכו'. ברכת הגומל. סידור על התחייה. אתה מברך, הנס שהשם עשה לך ותודה על הנס,
זה לא רק שיהיה לך נס ותודה על הנס, אלא תבין שהכל נס, הכל. אם כן, ודאי, הכל נס נסתר. אבל פה אנחנו מדברים על נס נגלה, לא חבוי בטבע. אם כן, זה הדבר השלישי. ראשון, הפתאומיות. פתאום ויבוא המלך אל החלום. השני, זה החוסר פרופורציה בין הסיבה והתוצאה. השלישי, זה הריסת חוקי הטבע. ודאי, קדוש ברוך הוא עשה חוקי הטבע, הוא יכול להרוס אותם אם הוא רוצה. דבר רביעי, שהטבע בעצם לא צריך לכפות עליו, אלא הטבע אומר, בסדר, בסדר, בשמחה רבה, אני מוכן. הטבע מקבל באהבה את הנס. למה הוא מקבל באהבה? כי הוא רואה גדלות השם, אז הוא שמח, לכבוד הוא לו. כל המדרגות האלה, ארבע, יש להם תנאי. הרב זל מסביר שארבע המדרגות האלה זה סוסו, זה אתרה, דילקתי, זה המתה, זה אתרה, זה סוסו, זה לבושו, זה שרביטו, זה אתרה. נדלג. אבל יש תנאי, זה הדבר החמישי, שמו. השם אומר, אני נותן לך שמי, אתה אלוהים. כלומר, כדי שהנס הזה יופיע ויפעל פעולתו, רק שימצא האיש השלם, שמצד דבקותו בשם יתברך ושלמות נפשו הקדושה, הוא ראוי רק אל הנהגה העליונה כזאת, שכוח השם יתברך ניכר בה לאין כל. וזוהי תכלית כל הניסים כולם. מטרת כל הניסים זה להכיר כוח השם. אף לי שזה מחלוקת. בהקדמה שנייה של גבורות השם. הרלב"ג אומר למה יש ניסים? בשביל אנשים חלושים. בלי זה הם לא מאמינים. אני עושה נס, הם מאמינים. אתה נותן לו שיעורים, ארבע חודשים, להסביר לו משהו, הוא לא מאמין. עושה נס קטן, הוא מאמין. חלשי. יש בזה סברה, גדעון, זה ירטוב, זה יבש. כך אומר הרלב"ג. המהר"ל חולק עליו. הנס זה גילוי של עולם עליון. של סדר אחר. יש סדר הטבע ויש סדר הנס. גם לנס יש סדר. זה לא איזה חריגה, אלה יוצא מן הכלל. בגלל שהאדם הזה אין לו אמונה, צריך להראות לו מה שהוא מפליא. לא. זה סדר של ניסים. כמו שיש רדיו AM, יש רדיו FM. יש סדר כזה, סדר כזה. סדר אחר. ה-FM זה סדר הרבה יותר מתוחכם, זה modulation of frequency, זה דבר יותר מחוכם מ-AM. אפשר ככה, אפשר ככה. אז לפעמים ריבונו של עולם פותח את השמיים ומראה גדלות השם שבעל השמיים. גם גדלות השם בטבע זה דבר גדול, בוודאי. אבל ריבונו של עולם, לא רק זו גדלותו. צריך להסתכל בטבע ולראות, פילי השם, מה גדלו מעשיך השם, מה רבו מעשיך השם, בוכי נפשי את השם, מזמור ארוך, בוכי נפשי. אבל אי אפשר לדמות את זה למה שיש מעל השמיים.
אבל בשביל זה צריך אדם קדוש ועליון. אז כולם מבינים שהנס זה לא במקרה מפני כוח חיצוני שנתפל אליו. במקרה, לעת הצורך, עכשיו, טוב, משהו. אלא מצד עצם קדושת נפשו המלאה הדרת קודש, נכנעים כוחות הטבע כולם מאליהם. הנה החוקרים אמרו, אנשי המדע, שהנהגת הטבע שלמה מאוד. צודקים. וכן הוא, בוודאי. מאחר שבחר בה הקדוש ברוך הוא להנהגה תמידית. אז בוודאי שהטבע הוא מופלא. אבל הנהגת הנס מתעלה עליו. כי הנהגת הטבע אין יחס כל כך אל השלמת נפשות האנשים. חוקי הטבע לא כל כך מתחשבים אם האדם הזה צדיק או לא. הגנב סוחב 10 קילו, כבד. הצדיק סוחב 10 קילו, כבד אותו דבר. אי אפשר לומר, חוק הגרביטציה, קצת כבוד תלמידי חכמים, זה לא הקטע שלו. זה חוקי הטבע לא כל כך מראים. אם כי, והם שמה תשמעו, נתתי מתח עצמכם. כן, אבל זה לא כל כך בולט. כמו בנס. ואפילו הנס, הטבע, לא מתחשב אם זה איש קדוש, אם לא קדוש, אותו דבר. אבל הנס הורס את הטבע, הוא מעל הטבע, והוא מחובר ישירות אל גדלות האדם הזה. אמרנו 4 דברים ו-50. קודם אמרנו הנס הוא לא בהדרגה, אלא הוא סופה ושערה. בית הלבוש, הכוונה פעולה, סיבה חלושה, דברים גדולים. שרביטו, רודה, שרביט. על כוחות הטבע, עושה נגד חוקות הטבע. התרה, נכנעים לפניו. אבל כל זה אפשרי רק על ידי השם. כלומר, האדם הזה שהוא נציג של ריבונו של עולם. וזה נתתיך לאלוהים לפרעה. רק הנקודה החשובה כאן היא שהגדלות של הקדוש ברוך הוא היא לא מה שמתגלה על ידי הניסים. אתה רואה? הוא עושה ניסים גדולים. זה לא קשור. ריבונו של עולם גדול, עם ניסים, בלי ניסים. אתה צריך להכיר את הקדוש ברוך הוא, כמה שאפשר, כשל עצמו, לא בגלל הנס. עובדה, הוא עושה פתאום, הוא עושה נס גדול על יד פעולה חלושה, אלא לא. נתתיך על אלוהים לפרעה. אתה איש קדוש? הוא יבין. מה זה איש קדוש? זה מה שאני רוצה שהוא יבין. ולא פתאומיות והדרגה. רוצה שהוא יבין שאתה איש קדוש. אז זה שהוא יבין שאתה איש קדוש, הוא יבין שריבונו של עולם הוא קדוש, קדוש, קדוש. זה מה שרוצה שיבין. זה לא ראיה. כל הניסים, הם לא ראייה
הם סימן. סיבה, סימן. ידועה החקירה הזאת. כי אם אתה רוצה להכיר גדלות השם על פי מעשיו, הטבע הוא מופלא. אבל אתה מכיר את גדלות השם בדיוק כפי גדלות הטבע, שזה גם גדול מאוד. אבל ידי הנס, הנס הוא לילה לילה, הוא לילה מהלוגיקה של הסדר, הלוגיקה של אחיזת הסיבות בתוצאות, של הלוגיקה של חוקי הטבע, של הלוגיקה של הטבע, לא רק הוא נהרס, אלא הוא מקבל באהבה. אתה רואה, ריבונו של עולם, הוא לגמרי, לגמרי, שונה מכל מה שאתה חושב. וזה אתה רואה על ידי האיש הנפלא הזה. גם פרשת וירא, וירא לאברהם אל שדי. שדי פירוש אחד שמשודד, שידוד המערכה, הורס את כל המערכה. אבל קודם הקשינו קושיה. ואמרנו שהנס הנגלה הוא נדיר. והנס הנסתר הוא תמידי. והתמידי הוא מעל הנסתר, הוא מעל החד פעמי. תמידים כסדרם, תדיר ולא תדיר, תדיר קודם. והנס זה רק מדי פעם. כמו שאומר המהר"ל, איזה חלון נפתח ממרומים ורואים כבוד השם. תירוץ, אומר הרב ז"ל, מנין לך? יכול להיות גם נס תמידי. מתי? כשעם ישראל יהיה קדוש בארץ הקודש. אז יהיה נס תמידי. אז אני אלך למכולת עם סלים כבדים, קלים. ככה זה יהיה. אז עתידה אישה שתלד בכל יום. שנאמר, הרע ויולדת יחדיו. אז אחרי שנה, 350 ילדים, כן. זה לא נראה קצת הרבה? לא. איפה תשיג להם פרנסה? נשיג להם פרנסה. ואחרי 10 שנים, 3,550? כן. ניכנס הביתה, יהיה איזה בלאגן, הפגנה רבתי? לא. איך? נס. זה יהיה עולם ניסי, שחוקי הטבע יהיו חברים שלך. חוק טבע, כן אדוני, אין לי זמן, מנחה, תביא לי מהמכולת. בשמחה רבה, מביא לו מהמכולת. ככה זה יהיה, לעתיד לבוא. עכשיו חוקי הטבע הם בעייתיים, הם מציקים לצדיק כמו לרשע. זה התנהגות זאת. קצת שכל, חוקי הטבע. קצת מוסריות, חוקי הטבע. הרי ריבונו של עולם ברא אתכם, איך אתם מתנהגים? מה זה צריך להיות? לא, הוא ככה רצה, שיסתר פנים, אחרי נתן מסתתר, צמצום, בחירה חופשית, בסדר. עכשיו אנחנו יודעים. אדם מסתתר. איפה, איפה? אני יודע שאתה מסתתר, נו. אז הוא יוצא. מי זה עומד אחר כותלנו? מציץ מהחרקים. משכב מן החלונות. כן, הוא רוצה לשאול שאלה. מה אתה אומר? האם שהחזקנו בגלות זה לא נס תמידי? כן, אמרנו. זה נס דרך הטבע. הגלות, נחזקנו, נס, נסתר. מה, היה בגלות נס נגלה?
לא שמעתי על נס דגלי בגירוש ספרד, ולא בשואה, ולא בגזרות תחתת, ולא בגזרות תתנו. איזה נס נגלה. הכל היה נס נסתר. אבל נס נסתר, הוא גם הולך בצלתיים, והוא מסכן, אבל זה הסדר של הנהגה אלוקית. כדי שיהיה לנו בחירה חופשית, אנחנו יודעים. אבל עתיד לבוא, זה לא ככה. חוקי הטבע יהיו אנשים טובים ויקרים, שאוהבים לעזור. כי נבחרו ישראל עם השם. הנהגת הנס אינה זזה מהם. מיוחד ארץ ישראל. ארץ אשר אלוקיך דורש אותה תמיד. מראשית שנה, אחרית שנה. ברור. שלמות הנפש. לכן, ככה יהיה בעתיד. נעשה לעתיד הנהגת הנס קבועה. חוקי טבע, לא כזה תקועים וקבועים שאכלו מטאטא. לא. גם איש מתחשב באופן איסי. ביתו של רבי חנניה בן דוסה. אוי אוי אוי, במקום לקנות שמן לנרות שבת, קניתי חומץ. מי שאמר לה שמן וידלוק, יאמר לה חומץ וידלוק, דלק. באמת, נתפס לפרטים. שמן, חומץ, וזה קטנות. איזה חוקי טבע, קטנוניים ועקשנים. חבר'ה, ככה לא מתנהגים. קצת פתיחות, קצת גמישות, קצת התחשבות. טוב, זה רבי חנניה בן דוסה. הוא מיוחד. אבל ככה היא לעתיד לבוא. אנחנו לא מבינים את זה. כמו שמבינים עכשיו מה זה נס יוצא דופן. עכשיו, כמו שאמרנו, הגלות, גם עכשיו, הכל נס נסתר. אכן אתה אל מסתתר. אל מסתתר בשבריר חביון. אבל מתי זה יבוא? הנס התמידי. כאשר אנחנו נתעלה בהכרת מי הוא ריבונו של עולם, שהוא מעל העולמים, מעל עולמי עולמי עולמים, לפני העולמים, אדון אשר מלך בטרם כל יוצר נברא. אז יהיו גם כזה נס קבוע, יותר נוח. בשביל מה הכל כזה תקוע? זהו עיקר שלמות תכלית הנס. כדי לראות מעצמו כוח השם יתברך, ולא להכיר בתורת ראייה והוכחה. הנס הוא לא ראייה והוכחה. הנס הוא לאפשר הכרת השם. כשאתה מבין מי זה השם, אתה מבין. זה לא להוכיח דברים. אף על פי שהנהגת הטבע מסורה לפי הגילוי לחוקים איתנים, וזוהי שלמותם שנראה כאילו פועלים בעצמם, הנהגת הנס, אף על פי שמסר השם ידרך ביד עבדיו, זוהי תכליתה שמעולם אינה מתגלה כי אם פועלת ברצון השם ידברך. וזה התפקיד שלך, משה רבין. אתה תהיה אלוהים. אתה תהיה חמוש בשמי. כמו שאמרנו, שהמלך אוסר למישהו להשתמש בשמו. זה חטא. מלך בשר ודם, אין נקרא בשמו קיסר אוגוסטוס. אחד יעיז, נקרא קיסר אוגוסטוס. זה הסוף שלו. אחד מעיז וכולו. ופה לא. מלך הכבוד. הוא מולך על הכבוד. הוא מחלק לכל אחד
כבוד. אלוהים. שולחן ערוך, וב, אורח חיים. ברכה, אלוהים. בעל כל הכוחות כולם. הוא בעל הבית על כל הכוחות. הוא מעל כל הכוחות. אלוהי האלוהים. אלוהים של כל הכוחות. ריבונו של עולם. לא ריבונו של עולם. קטן ומוגבל. נכון. הוא החליט להסתפר. אבל לפעמים לא. כדי שנלמד. פעם אחת ולתמיד. ונדע מריבונו של עולם. ולכן, כל הניסים הללו. עוד נס, עוד נס, עוד נס. מי שלא ישמע ראשון, ישמע לשני, שני, שלישי. האות הראשון, האות השני. נבין. אנחנו, כמו שאמרנו, אין סומכים על הנס. אבל משה רבינו סומך על הנס. בוודאי. הוא אומר, זה נעשה. ויאמר השם אל יהושע, אמור שמש בגבעון דום. אין פסוק כזה. אין. יהושע, שמש בגבעון דום. ברור, ברור. אין עושה של ספק בזה. שבגלל קדושתו ושליחותו האלוקית, זה יהיה. מעצמו. וככה הרבה דוגמאות. אליהו הנביא, וירד אש מן השמיים. השם אמר לו, תראה, תאסוף נביא הבעל, וזה, וירד אש מן השמיים. אין פסוק כזה. מה צריך פסוק על כל דבר? מילתא דפשיטא. אליהו הנביא יודע באיזה כוח הוא חמוש. הוא יודע מריבונו של עולם. הוא יודע שיכול לעשות נס. אז למה הוא לא עושה כל הזמן? כבר אמרנו, כי העולם שלנו הוא עולם של אסתר, של בחירה חופשית וכולו וכולו. אם כל הזמן, כל הזמן יהיו ניסים, כולם יהיו צדיקים, אבל בעצם לא יהיו צדיקים. יהיו עסקנים, יהיו תועלתניים, יהיו אינטרסנטיים, יהיו לא לשמוע. אבל אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יכול. זה הלימוד, רש"י אמנם מסביר אחרת. אלוהים. אבל עכשיו מדברים. מה שהרב ז"ל מסביר כאן לגבי ראה, נתתיך אלוהים. נתתיך אלוהים לפרעה, למסור בידך הנהגת הנס. אין הכוונה שתהיה השגה על ידי התבוננות הפעולה להבין ממנה כוח הפועל. כי דבר זה אפשרי גם כן בטבע. אבל תחתית הנס היא שתדע שאני אלוהיך. מיוחד? אלוהים אלוהיך אנוכי. זה פסוק. שאני אלוהיך מיוחד לך בעניין ידיעה מצד עצם הפועל בין צורך לפעולה. שזהו הכבוד האמיתי. שעל כן נקרא הוא, יתברך, מלך הכבוד. לא לשכוח. יש שתי קיצוניות. יש שמחכים נס בכל רגע ורגע. אין סומכים על הנס. טעות. מתי דיברנו על זה? פעם בצהריים. לעשות ביטוח, לא לעשות ביטוח. תשובת הרב משה פיינשטיין. תשובה... חווה דעת, נכון? דיברנו על זה. קיצוניות. מחכה לנס, מחכה לנס. השם אמר לך שיהיה נס? הוא לא אמר לך. הוא גם לא אמר ליהושע בן נון. עזוב, יהושע בן נון. הוא יודע כבר מה שהשם אומר, בלי שהשם יאמר לו.
אתה יודע, אומר הגאון מווילנה, הלוואי ויכולנו להבין מדרגת מעילו של יהושע בן נון. להבין איזה יהושע בן נון זה לא... זה אשפוז פסיכיאטרי, מי שחושב. אבל גם את המעיל שלו אנחנו לא מבינים. יהושע בן נון. קיצוניות הפוכה, הכל ילך בטבע. רק בטבע, רק בטבע. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות נס, הוא כפוף. מה פתאום? אלא מה הוא לא עושה? הוא לא רוצה. אם הוא רוצה, הוא עושה. והגאולה, זה ניסי או טבעי? איך שהקדוש ברוך הוא רוצה? יכול לעשות ניסי, יכול לעשות טבעי, יכול להיות מורכב. מורכב נס וטבע. יכול להיות לפי הנסיבות. הכל יכול להיות. אני מחכה למשיח בכל יום שיבוא. יבוא היום, כן, יכול להיות. אבל זה לא הגיוני. והקדוש ברוך הוא כפוף להיגיון שלך. אבל הרמב״ם מתאר סדר טבעי. זה מה שיש בידינו. אבל הקדוש ברוך הוא לא כפוף לרמב״ם. הוא גם יכול לעשות אחרת. וגם הרמב״ם מסכים, 13 עיקרי אמונה, מחכה לו בכל יום שיבוא. הוא אומר, הריני נזיר ביום שבן דוד בא, מיד הוא נזיר. בלילה הוא לא בא, מתברר למפריע של הנזיר, למוחרת הוא נזיר. ככה מיום ליום. גיטין, מ"ג, הריני נזיר ביום שבן דוד בא. אבל זה יהיה נס, אז מה אם זה נס? הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות נס, אלא אין סומכים על הנס. חוצפה, נסמוך על הנס. עד כאן, בעזרת השם. אמרתי, מי שרוצה בטעות לשמוע זום על מידות טובות לעילוי נשמת הרב וישליסקי בספרייה, כדי לא להפריע פה. עד כאן היית בשעה 9, עד 9:30.